שלום דוד. שלום בילה. דוד גרוסמן, נגיד תודה. שלום אנשים. תודה אפרת בן צור ועומר הרשמן. תודה רבה לכם, תהיו איתנו במשך הערב. אז שלום דוד, אמר מיכאי חסון, המנהל האומנותי של הפסטיבל הזה, השבוע חתן פרס ישראל. חתן פרס ביאליק, חתן פרס ברנר, חתן פרס ספיר, חתן פרס... היו הרבה הפרסות, כן. היו הרבה, ועוד יהיו, חכה. אבל אני דווקא רוצה להתחיל ברגע שהוא רחוק מפרס, מהוויית הפרס. וזה רגע שסימנו אותו לפני 5 שנים, כעת חיה, פחות יום, נכון? נזכרנו בזה היום שנינו. זוכר, 3 בדצמבר... פה ישבנו. פה ישבנו, אתה בכיסא הזה. אני בכיסא הזה, אתם אולי הלכתם הביתה בינתיים וחזרתם, אני חושבת. ודיברנו על סוס אחד נכנס לבר. זה היה ערב ששנינו זוכרים. ואני שואלת אותך, האם הייתה איתנו אז, באותו ערב, האם הייתה איתנו אז ורה? היא כבר הייתה בלבך? היא כבר הייתה ב... היינו עם דובה לג'י בנתניה, באזור התעשייה, בהופעה של הסטנדאפיסט הזה, אתם זוכרים אותו, אנחנו לא שוכחים אותו, עם הכתפיות, מכנסי הג'ינס, מגפי הבוקרים, הצלקת שתחשף תוך כדי האירוע, התנועה הזאת של הבמה, אזור תעשייה בנתניה, דיברנו עליו מאוד. היא הייתה בתוכך, איתך כבר, אז? היא הייתה בעולם שלי, הכרתי אותה, 20 שנה לפני כן הכרתי אותה, או 15 שנה לפני סוס אחד. היא אישה שיום אחד צלצלה אליי הביתה, ואני זוכר את הפתיחה שלה, דוד, כזה בן גוריוני, ככה תכף אני מרגיש, עוללתי משהו שאני עתיד לתת, להיתן עליו את הדין. והתחלנו לדבר, והייתה לה איזו הערה פוליטית שהיא רצתה להעיר על איזה מאמר שכתבתי, אבל תוך כדי דיבור היא זרקה לי כל מיני פתיונות קטנים כאלה, שכנראה ידע שזה דבר שסופר לא יכול לעמוד בפניו, כן? שמפזרים לו פתוטי סיפורים על חייה, על ילדותה בקרואטיה, על אהוב שהיא פגשה כשהיא הייתה בת 17, וזאת הפכה להיות אהבת חייה המוחלטת. ואחר כך על עינויים שהיא עברה, ולפני כן שהיא הייתה בריגול הנגדי היוגוסלבי, 1000 לילה ולילה. היא שאלה אם... באותה שיחה? באותה שיחה, כן. היא שאלה אם היא יכולה לצלצל מדי פעם, אמרתי לה שכן. ואכן היא צלצלה מדי פעם, ולאט לאט התהדקה חברותנו. היא הייתה אדם באמת יחיד במינו. כל אדם הוא יחיד במינו, אבל היא הייתה יחידה במינה באופן יחיד במינו. צירוף מאוד בלתי רגיל של נוקשות אידיאולוגית, קומוניסטית, היא תטען סוציאליסטית, כמעט הרמטית, פנאטיות פוליטית, אבל שופעת חום אנושי, ואמפתיה, ואהדה, וחמלה. ובמשך 20 שנה היינו חברים. כשפעם אחת מתוך 20 השנה האלה, אני באתי אל ביתה בשער העמקים, בקיבוץ, שם היא גרה. ובמשך יום ולילה ויום, ישבתי ורשמתי מפיה באופן מסודר את תולדות חייה. ממש בפרטי פרטים. המחברת הזאת כמובן עוד שמורה איתי, אבל זה גם נתן לי, העובדה שכתבתי אותה, שלא רק הקשבתי אליה, אלא שכתבתי אותה, הטונוס של השיחה, של האופן שבו ורה מדברת בספר, שבו אבא דיברה בחיים, אבא פאניץ' נהיר היה שמה, זה חלחל לתוכי כל כך, שהיום אני יודע איך היא הייתה מדברת על כל דבר, מה היא הייתה אומרת, איפה ההדגשים שלה, איך ורה נשמעת. מה היא לאוהבת? מה היא לאוהבת, כן, אני לאהוב. את מי אני לאהבת? לא, את מי אני לאהוב. לאהוב, לאהוב. שומעים את הלהבה. אבל מתי הפכה מאבא לוורה? זאת אומרת, מה הרגע שבו היא הפכה לדמות? איך זה נהיה, איך זה התהווה? הרי 20 שנה של ידידות, איך אומרת אורה באישה בורחת מבשורה? היא אומרת,
היו לנו 20 שנה טובות, אצל היוונים הקדמונים צריך על זה עונש. אז 20 שנה של ידידות טובה זה, זה הרבה, זה יותר מהזמן שהיה לה אהוב, כן? ידידות כן, של כן. 20 שנה. ומתי הידידות הזאת הופכת להיות מותמרת או נובעת מתוכה ורה? מתי היא הופכת להיות מ... הרי פגשת אותה כאבה, והיא לא מיד הייתה חומר ספרותי, או אני שואלת. אם כי היא מיד רצתה להפך לחומר ספרותי. זה צריך לומר. היא משלב מאוד מוקדם שאלה אם אני אכתוב עליה. בדקה, ואמרתי שאני חושב שכן, אני לא, אף פעם לא יכול להחליט שאני רוצה לכתוב משהו. זה צריך לבוא ולכפות את עצמו עליי. זאת אומרת שהכתיבה היא בלתי נמנעת. ולפני כן היו כמה ספרים שהיו בלתי נמנעים, אישה בורחת מבשורה ונופל מחוץ לזמן ודובלה של הסוס. וכל פעם שסיימתי רומן הייתי אומר, אוקיי, אז עכשיו אני אכתוב את הסיפור של אווה. והתחלתי וכתבתי קצת וכתבתי כמה סיטואציות וכמה תובנות ואף פעם זה לא קרה. ואז פתאום הגיע רגע ואני לא יודע, זה קשה נורא לומר מה יוצר את ה... הצטה הזאת. מה פתאום יש רגע שבו אני לא יכול שלא לכתוב את הסיפור הזה, שחשוב לי נורא, שרלוונטי לי נורא. לצערי זה קרה אחרי שהיא נפטרה. כל עוד היא חיה לא כתבתי את זה, אבל הבטחתי לה, אמרתי לה שהיא, ככל שזה תלוי בי, אני אכתוב, אני ארצה אבל לכתוב. אבל אולי זה לא יכול היה להיכתב כשהיא חיה. אני שואלת. תראי, אני לא יודע, אני לא בטוח, כי זה קשה לכתוב על בן אדם חי, אדם שאתה מכיר או הכרת, באותה מידה, לפני שהוא מת ואחרי שהוא מת, לפעמים אחרי שאדם מת אנחנו הופכים יותר נאמנים לו ממה שהוא היה, מה שהיינו בחייו. ובאמת כל זמן הכתיבה הרגשתי את הדבר הזה, שהרגשתי אותו גם כשכתבתי את ספר הדקדוק הפנימי, שהוא ספר על משפחה ירושלמית קטנה, סימביוטית מאוד, שבוא נאמר, במובן זה או אחר מזכיר את המשפחה שגדלתי בה. והתחושה שלי של הסופר כאיזה מחתרת חשאית בתוך הבית שבו הוא חי, בתוך המשפחה לפעמים, בתוך המדינה שבה הוא חי, כן, איזה... אתה צריך, בשביל להיות סופר, אתה צריך כל הזמן לקיים את המחתרת הזאת, כן, ממש את המחתרת הבוגדנית הזאת, כי אתה, בסופו של דבר, ככל שאתה נמצא בתוך סיטואציה, אתה גם כל הזמן מביט עליה מבחוץ, אתה שומר איזו... הזרה, מלשון זרות, בינך לבין מה שקורה. אתה רואה את זה אחרת מאשר האחרים, ובאיזה מקום בתוכך אתה מסרב לשתף פעולה עם האופן שבו האחרים מספרים לעצמם את הפגישה הזאת. עכשיו, יכול להיות שכל אחד מאחרים גם כן רואה את זה ככה, בצורה כזאת, אבל הסופר הוא זה שכותב את זה בסופו של דבר. אז הנה, אז אתה נותן נוכחות למה שמי שקורא אותך, החל מהספרים הראשונים מרגיש, לפעולה הזאת של השחרור, לכתיבה כפעולה של שחרור, של יציאה מכבלים, של חופש, של חופש, זאת מחתרת של לוחם חופש. ואני שואלת על הדבר יוצא הדופן הזה בכתיבה שלך, להיות צמוד לדמות קיימת. הרי כשאני מונה, אני חושבת שאני מדברת גם בשם חוויות של רבים, אם אני אגיד עכשיו אהרון קליינפלד, מספר הדקדוק הפנימי, אורה, בור הספיגה של המשפחה, מאורה בורחת מבשורה, דובלה ג'י, האנשים האלה הם מלווים אותנו, הם סובבים אותנו, הם דמויות חיות וקיימות בשבילנו, והן זכורות. יש סופרים מצוינים שמה שזוכרים מהם זה על מה הם כתבו. אצלך הדמויות האלה הן דמויות זכורות, אבל אתה בראת אותם. זה פרי מעשה הדמיון שלך. החופש של הדמיון. ואיך הייתה החוויה לנוע בין אישה עם ביוגרפיה, שיש לה בת שגם עליה אתה כותב, ויש לה קיבוץ שלם עומד מאחוריה, כל יוגוסלביה, כל אירופה עומדת מאחוריה. אז איך נעת, אתה, עם לוחם החופש הזה, עם המחתרת, בפעולה המחתרתית שלך, מה עשית בתנועה הזאת בין הנאמנות לכתיבה הזאת שהיא, ישבת בבית וכתבת, לבין הדמיון שלך, שאנחנו מכירים אותו, שבורא, איך נעת ב... הספר מכתיב את התנועה הזאת, הוא הופך להיות באמת כמו איזה שדה מגנטי כזה, שאני יודע מה נכון, או יותר נכון, אני יודע מה לא מתאים. אני כותב קטע ואני יודע זה לא מתאים, פה משהו לא נכון, פה אני שורק ליד התו הנכון. וכשזה נכון, זה נכון, יש איזה תוקף, ממש כמו תוקף של חיים, אני ממציא משהו, כן? ממציא איזה סצנה, אתה הזכרת קודם את התחרות, זריקת, הדיפת כדורי הברזל שהם עשו,
רפי הצעיר בן ה-16 נדמה לי, וורה אמו החורגת שבאה להיות אשת אביו, והם מתחרים זה בזה בעדיפת כדורי ברזל. אז זו סצנה מומצאת, אבל ברגע שהרעיון צץ וברגע שהוא נכתב, זה היה יכול לקרות. והיום כשאני חושב על הספר הזה, אני צריך לעשות איזשהו מאמץ כדי להפריד במחשבה שלי בין מה שבאמת קרה למה שלא קרה, מה שהמצאתי. אתה לא זוכר באופן מיידי. לא, לא, תראי, לגבי הספר הזה עוד אני זוכר, אבל יש ספרים, יש ספרים שאני טועה ככה, אפילו בדקדוק הפנימי, או אפילו במומיק בעיין הרחבה, אני צריך לזכור אם זה נכון או שהמצאתי את זה. לפעמים המציאות היא נורא נענית להמצאות האלה, כי אני לפני כמה שנים באתי שוב לבית בבית מזמיל, בקריית יובל, שבו, שעליו כתבתי את מומיק, שבו אני גדלתי כילד. ולמו מקרה יש מין מחסן כזה שהוא מגדל שם את החיה הנאצית. והנה לתדמתי, הם בנו שם מחסן כזה, ממש עם מין חלון רשת כזה צר וקצר ומאובק. והייתי בטוח שאם אני אציץ שם, מי יודע את מי אני אראה. אבל... זה יפה המצלול הזה של הצדיקים שהיה פתאום במשפט האחרון, צר וקצר ומאובק ומציאות והמצאה, פתאום הקשר בין מציאות להמצאה היה נורא חזק במה שאמרת עכשיו. הסצנה הזאת עם כדור הברזל, ככה, זה היה במעלית מהקומה השנייה, אמרתי לך סצנות אהובות, אז לא הספקתי את כולם, יש המון, אבל הסצנה הזאת שבעצם בליל הנישואים שלה, שלהם, של... של אווה ושל טוביה. ורה ושל ורה. של ורה. הרבה פעמים נעבור בשיחה הזו בין אווה לוורה. ורה וטוביה. נכון. זה בליל הניסויים, בליל הכלולות, היא באה עם הנדוניה שלה, שזה מזוודה חומה, מזוודה עם רצועות אור, המזוודה הזאת תחזור ככה, גילי, המספרת חומדת המזוודה הזאת. היא לבושה, הסתכלתי בגרדרובה שלה, בעצם זה בגדי הקלה שלה. היא לבושה בכובע סגול, ככה מונח בזווית, הוא מסתכל על זה, זה מעצבן אותו, רפי הקטן, בסוודר חציל, ראיתי במה ילבשת אותה, את הככה, סוודר בצבע דק, בצבע חציל, צווארון לבן, היו שם פרטי פרטים של השרשרת, של הגילי הפנינה, של שרשרת הזהב, הם תוארו בדיוק. ובאחת, כשהיא פוגשת אותו, את רפי, בליל הכלולות, היא פוגשת את הבן של, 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 של טוביה, כשהיא פוגשת אותו, פתאום הרגשתי, יכולתי לראות מול העיניים את הסמיכות של האוויר, היא מורידה את הכובע, היא משילה את הבגדים האלה, אבל זה לא פשטתי קוטנטי ככה על בשנה, זה היא מכינה את עצמה לסצנה הזאת שבה הוא והיא, בלילה אפל, באדמה בוצית, זורקים כדורי ברזל, וכל האנרגיה וכל האינטנסיביות, וכל מה שבהקשרים אחרים בספר יהיה אלים, נמצאים שם, ובסוף היא... מחזירה את הכובע, מסדרת אותו בזווית, ודווקא בסצנה הזאת, שאת אומרת, היא לא הייתה, אני ממש הרגשתי שאתה מצלם אותה, זאת אומרת, ממש הרגשתי שהיא עומדת מול עיניי. אז זאת סצנה, ויש כאלה, יש לי הרבה אהובות, סצנות אהובות, אבל הקומפוזיציה של הספר, איך העברת את המושכות לידי גילי, שכותבת את הספר, אתה סיפרת לנו בהתחלה עליך, יושב שם בקיבוץ וכותב. איך היא תוותה גילי וגילי ככותבת? היא שייכת כבר למשפחה שהייתה, היא שייכת למישור של ההמצאה? כן, אבל לפני כן אני רוצה בכל זאת לחזור אל סצנת הכדורי ברזל. מצוין. שבעצם מהדהדת, כלומר אחר כך אנחנו נבין מדוע רפי, כשהוא די נדהם מזה שאישה, בכל זאת שמבוגרת ממנו בוודאי ב-20 שנה, שהיא יודעת ככה להדוף כדורי ברזל ויש לה כאלה כוחות, ואז פתאום היא מקפלת את השרבולים והוא רואה את השרירים והגידים בידיה והוא נבעט והוא מבין, אישה כזאת לא תוכל להיות לי אימא, הוא חושב, כן? ואחר כך כשאנחנו שומעים מה עבר עליה בגולי אוטו, כשהיא גלגלה סלעים לראש ההר, אז בעצם אנחנו מבינים מאיפה השרירים האלה ומאיפה הכוח הזה. אבל כדי ליצור סצנה, אני בכלל חושב שיש שלושה שלבים בכתיבה של ספר. האחת של הדמיון, כן? אני מדמיין איזה רעיון, רעיון לסצנה נניח כזאת. הדבר השני הוא להאמין בזה. להאמין בדבר, להאמין בסצנה המופרכת, היא באמת סצנה מופרכת, ואני מת על סצנות מופרכות. להאמין בזה בכל מאודי, כלומר ממש להדליק תנור גדול וחזק מאוד שבו אני אפה את המראה הזה. והשלב השלישי שהוא שלב הכתיבה זה שלב ההיזכרות בזה. אני נזכר בזה כאילו זה באמת קרה פעם.
כן, אז זה עובר מהמצאה, האמנה, כתב האמנה, לדמיון, להיזכרות, סליחה. ואז בהיזכרות, יש איזה תהליך שבו באמת אני רוצה לחשוב על זה כאילו זה דבר שקרה. זה באמת קרה. אני עכשיו רק צריך לדלות את זה מתוך המציאות, ולכתוב את זה, לרשום את הפרטי הפרטים של הסיטואציה הזאת. וזה בעצם נכון לגבי הספר כולו. כלומר, כל הספר כולו צריך, אצלי הוא צריך להיות מין חוויה כזאת של משהו שכולו קרה באותו תוקף של מציאות. כלומר, שהוא אפוי כולו, כל חלקיו, אסור שנמצא בו כאלה כדורים לבנים כאלה של בצק שלא נאפה עד תום. צריך לאפות אותו בכל, כי אם אתה לא תאמין בו, מי יאמין בו, כן? יש ספר כזה של מלך נורית זרחי, אם אמא שלי לא תאהב אותי, מי אוהב אותי? על אמהות נדבר עוד בספר הזה, כן? כי יש כאן אמהות שלא מספיק אוהבות בספר הזה. אבל אז הסצנות האלה שנראות כאלה, הסצנות, שלא לדבר על אישה שהולכת במטע של אבוקדו ונוגחת בראש של גבר שמתבונן בה ויודע שהקשר הזה יהיה קשר לבלי התר. ומה שאהבתי את זה שאתה אומר, מזן אטינגר, האבוקדו, כן? באיזה אבוקדו מדובר. אז הסצנות האלה הן משכנעות והן נפלאות. העניין הוא שמה שלא יאמן בספר הוא מה שאתה מסמן אותו בתור המציאות ההיסטורית. זאת אומרת, מה שאני קשה לי, כשאתה מספר שהיא גלגלה אבנים למעלה, אני שואל את עצמי, זה סיפור מהמיתולוגיה או זה סיפור מהביוגרפיה שלה? זה היה שם? ואני מהשכונה, סבתא שלי, סבתא בלה, בלה בן אליהו, היא מסקופיה, אני אמורה לדעת סיפורים על גוליוטיק. והממד ההיסטורי שאתה נותן לו נוכחות בספר, הוא לא יאמן. הוא לא היה לי מוכר. אתם הכרתם אותו? הסיפור הזה של גוליוטיק, של טיטו בשנים האלה של אחרי... אתם ידעתם? גם רבים מאוד ביוגוסלביה עצמה, אפילו היום, לא רוצים לדעת שזה היה קיים, שהיו דברים כאלה. זה מתורגם לקרואטית ולסרבית. כן, כן, כן. אז מה, המישור הזה הוא המישור אולי יאמן? גלגלו שם אבנים? כן, כן, כן. אני בדרך כלל לא אוהב להגיד מה היה ומה לא היה, כי כאמור, הכל חייב היה להיות, הכל צריך היה להיות. אבל זה ודאי, זאת מציאות היסטורית. היו כמה עשרות מחנות של חינוך מחדש טיטו הקים אותם בערך בסביבות 1948, כאשר הייתה לו תחושה שסטלין מתכוון לפלוש ליוגוסלביה, כי סטלין מאוד לא אהב את החירות שטיטו לקח לעצמו, את הקומוניזם הרך, המפולש יותר של טיטו, ובאיזשהו שלב הוא כבר התחיל לתכנן לפלוש ליוגוסלביה. טיטו שידע על זה התחיל לראות סוכנים סובייטיים רוסיים בכל מקום, ואז הוא לקח כמה עשרות אלפי בני אדם, כולל הבעל של אווה נהיר פאניץ' וכולל אווה עצמה אחר כך, וקלה אותם במקומות כאלה שבהם התנאים היו איומים. אני הייתי שם לפני כמה חודשים, אני תכף אומר על זה אולי מילה, אבל אנשים שהיו באושוויץ וחזרו ליוגוסלביה ונכלאו בגוליוטיק אמרו שבאושוויץ היה קל יותר, כי באושוויץ אתה ידעת מי נגד מי, ידעת מי הרעים ומי הקורבנות שלהם. פה כל אדם תוכנת להיות האויב של כל אדם. אם עשית טובה למי שהיא, היו מחנות גברים, מחנות נשים, עשית טובה למי שהיא, נתת לה סיגריה, היא הייתה מיד יכולה ללכת אל הסוהרות ולהגיד שבילה נתנה לה סיגריה, ועל ידי כך היא הייתה זוכה באיזה שדרוג במעמד שלה לקראת השחרור, ואת היית נענשת על זה. אז אווירה כזאת של יד כל בכל. ולמה זה לא ידוע? זו שאלה יפה, למה אנשים בכלל פוחדים או עמים פוחדים לעמוד מול העבר שלהם, במיוחד שהוא כזה היום, כן? זה דבר שקשה ליוגוסלבים לעמוד מולו עד היום, גם כשהם פוצלו לכל מיני, למדינות שונות. דני לוקיש עשה ראיון לפני המון שנים, אני חושב 25 שנים עשה ראיון עם ורה, עם אווה, כלומר. וכשהרעיון הזה שודר בטלוויזיה, הוא גרם לאיזה שוק, ממש גרם להלם לכמה חודשים, ואולי טיפה יותר מזה, ואחר כך שוב באו המים וכיסו את זה, וזה לא קיים, זה כאילו לא היה. זה מעניין שמה שאתה מתאר בזיכרון של עם, בזיכרון לאומי, השאלה מה עושים עם הסוד, והשאלה אם מספרים או לא מספרים, זה בדיוק אנלוגי
למה שהמשפחה הזאת עושה ביחס לסוד שלה. אמרת שנסעת לגולי אוטיק, נסעת אחרי צאת הספר לגולי אוטיק? נסעתי בעצם שלוש פעמים, פעמיים בזמן כתיבת הספר, כי רציתי להיות שם, היה לי חשוב מאוד להיות שם. אז בפעם הראשונה זה היה ספטמבר, ובאתי והייתה סופה איומה, ואי אפשר היה בכלל לחלום על להפליג לשם, ואף בעל סירה שניסיתי לשחד אותו לזה, אף אחד לא הסכים בכלל, כי אמרו זה, זה הרוח הצפונית, אני לא זוכר מה שמה, ואסור להפליג. אמרו לי, מה אתה בא בספטמבר? תבוא במאי, מאי, אביב, פריחה, נפלא. טוב, אומרים לי, אני בא, באתי במאי, שמיים כחולים, כל שמש נאה זורחת, אני הולך לישון, כי למחרת בשש בבוקר התכוונתי להפליג, באחת בלילה אני מתעורר על ידי רעם נוראי, ממש. אבל אז בכל זאת, למרות שהיה שיטפון, הצלחתי למצוא את האנשים שהסיעו אותי לשם, אבל זה היה סופה קשה, ממש חזרנו כולנו רטובים. היא מתוארת בספר כן. בעצם. כן, השתמשתי בסופה לצרכיי האישיים. ואז לפני ארבעה חודשים, חמישה חודשים, עשיתי סדנה של מתרגמים של הספר הזה מכל מיני שפות, ועשיתי אותה בעיר קטנה בקרואטיה, ואז הפלגתי בפעם השלישית, זה היה כבר אחרי שהספר יצא לאור בעברית, ופעם שלישית, והפעם הייתי ממש איזה שבע, שמונה, תשע שעות אולי על האי, וזה המקום אולי... עם המתרגמים? לא, הם לא באו. זה כמו הוולגטה, לא? כן, תרגום השבעי. כן, כן. התרגום ללטינית. כן, מה שעשיתי זה שעשיתי את זה גם בשני ספרים קודמים, אספתי 10-15 מתרגמים. בהתחלה, בספרים הראשונים, זה היה בעיר קטנה בגרמניה, עיירה קטנה בגרמניה ליד הגבול ההולנדי. זאת עיירה שיש בה את מרכז התרגום הגדול ביותר בעולם. יש שם 24,000 כרכים של מילונים מכל שפה לכל שפה. יש שם מילונים של כללות בכל השפות. יש שם מילונים של מונחי שייט בריטיים במאה ה-18 ומונחי בשמים וריחות צרפתיים במאה ה-19. ושם ישבנו, לא בכינו, ישבנו ובמשך שבוע שלם אני קראתי בעברית, כי כולם מדברים עברית. קראתי להם את הספר מאלף עד תו, פשוט. וכל פעם הייתי מפסיק, הם היו נועצים ביניהם, ושואלים איך לפתור את הבעיה הזאת, איך לומר עובר, למשל. אני כותב בעברית עובר. בעברית יש מילה אחת למילה עובר. יש שפות שבהן יש שלוש מילים שונות לפי מצבי הצבירה של העובר. אז צריך להחליט על זה. כל מיני שאלות שמראות כמה התרגום הוא דבר כל כך דקדקני, פרטני, וכמה הוא בעצם חלק מהאישיות והפסיכולוגיה אפילו של המתרגם, ושל למשל של הוולטאז' הרגשי של שפה מסוימת. כי יש רגע שאני לא אשכח שהמתרגמת הגרמניה המופלאה שלי, אנה בירקנאו, אמרה על איזה קטע בנופל מחוץ לזמן, היא אמרה לי, זה קטע יותר מדי רגשני, זה כל כך סנטימנטלי, זה כמעט קיץ', ומיד המתרגמות הקטלנית והאיטלקיה והספרדיה קפצו עליה ואמרו, לא, זה לא קיץ', זה בדיוק הטמפרטורה הנכונה, זה לא רגשני, זה רגשי. כך שיכולת לראות את, ככה, את ריקוד השפות הזה. ואת זה עשיתי גם פה בספר הזה, כי פה האתגר המתורגמני הגדול ביותר היה למצוא את הקול של ורה. כי זה לא קול רגיל, הרי גם בעברית, היא מדברת בעברית נורא משונה ומשובשת, גם השם של הספר, איתי החיים משחק הרבה, זה לא עברית, אבל גם, אני רק עוד, אפתח עוד סוגריים בתוך סוגריים, בסוף נעשה את כל המשוואה. חלק מהתגובות שקיבלתי לספר היו של איזו שמחה או רווחה על זה שהשפה הזאת קיבלה פתאום לגיטימציה. השפה הזאת של הורינו, שלא ידעו עברית טוב ואנחנו התביישנו בהם, והעברית שלהם הייתה כזאת אילגת ומסורבלת ומלאת שגיאות, ופתאום רואים שאפשר שמביעים באמצעותה את הדברים העמוקים והרגישים. זה הפך להיות, חברה שלי כתבה לי שבו הייתה חיים משחק הרבה, זאת אומרת, ככה עברית מצוינת, הפך להיות, תמיד נשמע שאתה מצטט בכותרות,
ביטויים מאוד יפים, כמו למשל לקחת את הביטוי ספר הדקדוק הפנימי, הרי זה הפך להיות חלק כל כך, הכותרות של הספרים שלך היו, הפכו להיות חלק מפס הקול הטבעי של העברית, שזה נשמע, ואתה עשית אותם. השאלה שמעניינת אותי זה איך מתרגמים את ורה לסרבית או לקרואטית או להונגרית, איך שומרים אז על ההוויה הזאת כאיזה מין מובלעת אירופית בשער העמקים, הרי דווקא הנוכחות של הסרבית והקרואטית וההונגרית גם של כל מה שהיא מביאה לשם, בתוך פס הקול של העברית, הביצוע של זה, בתוך הפרטיטורה של העברית, הוא מהותי לדמות שלה. אבל הוא מהותי בכל שפה, ובאמת השפות הקשות ביותר לתרגום לדעתי, הן הסרבית והקרואטית, איך להעביר את, את העברית. שבשת את הזה, כן. כן. איך... אז אולי תפסה לנו, נגיד אנחנו המתרגמים שמתכנסים ליד גולי אוטיק, ותקרא לנו עכשיו קטע. אני אקרא קטע, אני אקרא... קטע קצר שלא לא דורש שום הסבר, גילי היא זו שמספרת את הסיפור, אנחנו שמטנו אותה בדרך שאפשר. גילי כמו גולי, כן, היא אומרת שה... אנחנו שמטנו אותה כמו שכולם עושים לה, כן, חוץ ממאיר כן, שעושה כן, לה הערכה, כן? יפה. היא רגילה ששומטים אותה. היא גולי אוטיק, גילי אוטיק. גילי דוט אוטוק, זה המייל שלה. אני שוב קופצת קדימה. כותבת ביום, בלילה, הטיסה מחרתיים בבוקר ועד אז אני לא קמה מהכיסא הזה. הנה עוד זיכרון שנראה לי שייך. שנים אחרי ליל הכלולות של ורה וטוביה, טוביה עוד היה איתנו, המתוק בסבאים. אני וסבתא ורה מקלפות ירקות לפשטידה במטבח שלה. אחר צהריים, מהשעות היפות של הקיבוץ ושל המטבח. שמש נמוכה שולחת קרניים זהובות דרך צנצנות המלפפונים והבצלים והחצילים הכבושים על עדן החלון. על השיש עומד דלי מלא פקנים שוורה ואני אספנו בבוקר. הטייפ הגדול של וורה משמיע בסממוצ'ו ועוד כאלה ריריים. רגע של שלמות וקרבה בינינו, והיא פתאום משום מקום, כשהתחתנתי עם סבא שלך, טוביה, זה היה כבר 12 שנים אחרי מילוש. 12 שנים אני הייתי לבד. לא נגע בי גבר ככה, בציפורן. ואני רציתי את טוביה, איך לא? אבל אחי, אני רציתי לחיות עם טוביה בשביל לטפל באבא שלך, ברפי, שזה היה בשבילי, כמו שאומרים בציונות, הגשמה. אבל גם... פחדתי ממיטה כמו מאש, פחדתי מוות, מה יהיה ואיך אני אדע מה ומו ואם בכלל יחזור לי על ירצות. וטוביה לא ויתר, בכל זאת היה גבר, רק 54 רק. באמת שגם היום הוא לא מוותר, אפילו שאני כבר מזמן מוכנה לסגור חנות. סבתא, נחנקתי, הייתי בקושי בת 15, מה קורה למבוגרים במשפחה הזאת? שום אינסטינקט של שמירה על תומתם של הילדים? סבתא, למה את מספרת לי את זה? כי אני רוצה שתדעי כל דבר, כל דבר, בלי שום סוד בינינו. איזה סוד? יש סוד? וכאן היא פלטה הנחה שבאה מאיזה מרתף נפש שלא הכרתי. גילי, אצלך אני רוצה לשים כל מה שהיה לי בחיים, כל דבר. למה דווקא אצלי? כי את כמוני. כבר ידעתי שמהפה שלה זאת מחמאה, אבל משהו בקולה, ועוד יותר במבט שלה, עשה לי חידודים. אני לא מבינה, סבתא. היא הניחה מהיד את סכין הכילוף, שמה שתי ידיים על העיניים שלי, עיניה היו בעיניי ולא היה לאן לברוח. ואני יודעת, גילי, שאת אף פעם לא תתני לאף אחד פה להקם סיפור שלי נגדי. נדמה לי שצחקתי, או יותר נכון, צחקקתי. ניסיתי להפוך את השיחה לבדיחה. עוד לא ידעתי אז כלום על הסיפור שלה. ופתאום הבריקו העיניים של הבפראות לא נתפסת, כמעט חייתית, ואני זוכרת שלרגע עברה בי מחשבה שאני לא רוצה להיות הגורה של החיה הזאת. נזכרתי בימי הרדיו שלי. אני הייתי ילדה בחתול בשק, אתה יודע? אתה זוכר אותי? בצוות הילדים המגיבים, פעם אחת. היה לנו עיזים, שזה היה עיתונאי זעיר. משהו כזה, בצוות הילדים המגיבים, אתה היית עם אריה אלדד, נכון? אריה אלדד, כן. כן, אבל היא לא שמעה אותך, כי היא אוהבת בשתיים רגעי קסם.
נכון? זה יפה שהיא אוהבת רגעי קסם, כן, כן, היא רוקדת עם הטרנזיסטור כאילו היא בהרלם. כן, כן. אז זאת שתפקיד בידיה את כל הסודות, מסתפר שהיא יודעת יפה מאוד לעשות סלקציה. יש דברים שהיא מספרת ויש דברים שהיא לא מספרת. תצטרכו, זה מעשה מאוד מאוד... הסיפור שלה בעצם לא באמת מסופר לגילי עד הסוף, נכון? אז בוא נחשוב על סיפור, על סיפורים, על הסיפור, ורה סיפרה לך, אווה סיפרה לך סיפור, והמושג הזה של לספר סיפור, שחוזר בכל הספרים שלך, נכון? בכל, הוא גם הלך להתעצם, אני חושבת, זאת אומרת, כל הספרים האחרונים, דוב לג'י שם בנתניה, שהיינו איתו בדקות הראשונות של השיחה שלנו היום, לוקח לו זמן, אבל בערך בעמוד 112, בואכה עמוד 112 ו-113, אחרי המון אלבונות, כדורי ברזל שהוא זורק על כל השולחנות, מתחיל לצאת הסיפור. אורה, באישה בורחת מבשורה, מספרת לאברהם שוב את הסיפור. בנופל מחוץ לזמן יש איזה ניסיון לגבש מחדש את היכולת בכלל לתת לשפה לפעול בתוך סיפור הסיפור. אז תספר לי משהו על לספר סיפורים, משחרזאדה ועד דוד גרוסמן. יש גם שחרזאדה בעיין ערך אהבה, אנשל וסרמן הכינוי שלו הוא שחרזאדה, הוא באמת מספר סיפור, אבל לעומת שחרזאדה שסיפרה את הסיפור כדי לשרוד עוד יום, הוא רוצה לספר סיפור כך שהקצין הנאצי יראה בו בכל ערב בתום הסיפור, אבל נבח הוא לא יכול למות, הוא איבד את היכולת למות. אבל את צודקת, נכון? כלומר, יש, בכלל את צודקת, אני רואה את כמות הפתקים שיש פה בספר הזה, אז אני... אני חושבת... עותק אחד נקי בבית, לאורחים, כשהאורחים באים אני שמה את העותקים הנקיים. לא, חשבתי, אולי בפעם הבאה אני פשוט אכתוב את הספר על פתקים צובים ואני אתן לך את זה כבר. אחר כך נדאג להדפיס אותו. כן, העניין של לספר סיפור, כי התחושה שלי תמיד ש... יש שתי דרכים לפחות לספר סיפור. אחת, אתה מספר סיפור לא כפי שהדבר קרה לך, אלא כפי שסיפרת אותו בפעם הקודמת, כשזה רובנו עושים. ואנחנו עושים את זה כי זה יעיל. כלומר, כי ברבות השנים אנחנו למדנו לשייף ולשכלל את הסיפור הפרטי שלנו, שהוא כולל בדרך כלל את הסיפור של ילדותנו, ולרוב כמה לא הבינו אותנו, ואיך היינו חריגים, וקצת להתבוסס באלבון, זה תמיד נורא מתוק, ולאט לאט הסיפור הזה הולך, וכאמור הוא משתכלל, ואנחנו יודעים להגיש אותו בצורה שבאופן הכי יעיל תקנה לנו את אהדת המאזין, או את חמלתו, או את אהבתו אפילו, ואז פתאום... יש ונתעורר איזה בוקר אחד ונגיד, למה אנחנו מספרים את הסיפור הזה? הוא כבר ממש לא אקטואלי, כלומר, מה אנחנו גוררים את זה כמו איזה כדור ברזל של אסיר, כן? הפכנו לאסירים של הסיפור המכונן של עצמנו. וזה נכון אגב, לא רק לגבי יחידים, זה נכון גם לגבי מדינות, כן? כלומר, כי מדינה, יש לה כמובן הסיפורים המכוננים שלה, שהם נורא חשובים לזמנם. הם יוצרים שייכות ומשמעות וזהות. וטעם חיים לפעמים, הערכים האלה הגדולים וכל הסיפורים המיתיים והגיבורים המיתיים. אבל אולי יגיע איזה רגע כעבור 50, 60, 70 שנה שגם המדינה הזאת יכולה להסתכל על הסיפורים ההם ולהגיד כן, הם היו נפלאים לזמנם, אבל היום המציאות אחרת, אנחנו יכולים לספר לעצמנו סיפור אחר. אנחנו לא חייבים להיות אסירים של הסיפור המכונן שלנו. ואז אם אתה לא אסיר של הסיפור המכונן, אם אתה מעז לספר אותו בצורה קצת אחרת, אם אתה בורחת במאזין קשוב מאוד, כמו שבורחתי, אם אתה מספר את הסיפור ואתה פתאום מתחיל לתהות על קנקנו של הסיפור שאתה מייצר כבר כל כך הרבה שנים, ואתה מספר, הרי כל הזמן אנחנו מספרים על ההורים שלנו, אולי פתאום אתה יכול לשנות טיפה את זווית המבט, ואז אתה תופס שגם לאמא הייתה אמא, כן? גם היא הייתה צריכה לשרוד משהו, גם להורים יש אולי זכות לפסיכולוגיה, לא רק לנו. ומרגע שאתה עושה את זה, מרגע שאתה עושה את המסאז' הזה לשריר התפוס של הסיפור המסוים שלך, וסופר זה מסאג'יסט בסופו של דבר, כן? אתה בעצם עושה מסאז' לכל אותם נרטיבים, שזו מילה שאני די מתאהב, כי נרטיב זה סיפור אנושי שנקרש, שקפה.
אם אתה עושה את המסאז' הזה, פתאום הנרטיב חוזר להיות סיפור אנושי, סיפור של בני אדם, ונרטיב זה גם בין בעל ואישה, בין הורים וילד שלהם, בין זוג חברים. יש כל כך הרבה סיפורים אנושיים שלנו, שאנחנו חלק מהם, שקפאו בנו, שהפכו להיות באמת מקום מאובן, שלא מאפשר שום, הצ'קרות סגורות שם במקום הזה. ואם אתה מספר אותו חי, בחיוניות, וזה מה שאני משתדל לעשות בכל דבר שאני כותב אותו, שעל אף הכתיבה, שאצלי כתיבה על כתיבה על כתיבה, המון המון שכבות שאני כותב, המון גרסאות שאני כותב כל סיפור, ממש המון המון, באישה בורחת מבשורה, כתבתי אותו 28 פעם, שאני אומר כתבתי, אני לא מתכוון שעשיתי cut and paste, באמת כתבתי, כי כל פעם שאני כותב קטע, אני משתדל לחוות אותו באופן אחר, פתאום להרגיש ניואנסים אחרים במציאות שאני מספר. אני לא אקח את כולם, לא אכניס את כולם לספר, אבל חלקם אני אכניס את, אלה שנותנים, שמפיצים איזה חום של חיים ושל אמת ושל אנושיות. הרבה פעמים גם גיליתי שכדי לספר את הסיפור, כלומר, אם אתה מפלש את עצמך, ממש מפלש את עצמך לדמות שעליה אתה כותב, פתאום הסיפור מסתפר. כן, הסיפור מספר את עצמו. אני מפסיק להיות השריר הקפוץ הזה, אני עצמי, הסופר, מפסיק להיות השריר. והיא עוברת דרכי, והיא יכולה לשנות אותי, היא יכולה לעשות את נקודת התחושה שלי, את העולם, הרבה יותר עשירה, הרבה יותר מסועפת, עמוקה. ויחד עם זה, וזה הפלא הגדול, שאני לא, באמת לא מבין אותו עד עכשיו, עם כל רצון שלי לדעת יותר ויותר את הסיפור שאני כותב, ולדעת אותו ממש, כן, ממש, וכמו וידע אדם את חווה אשתו, ממש ככה צריך לדעת כל דמות וכל דמות. דרך אגב, חברתי רבקה מרים אומרת, כתוב, ואדם ידע את חווה אשתו, לא נאמר שהוא הבין אותה, אבל הוא ידע אותה. אבל הרצון הזה של להיות באופן מוחלט בתוך הסיפור, לפרז את עצמי מההתנגדות, מהחשש להיות, החשש לכתוב בדמות של אישה, להיות אורה, החשש להיות, לכתוב ספר מנקודת מבטם של הפלסטיני, למשל, כמו בזמן הצהוב, כן, לחלחל את הדיבור הפלסטיני ואת הסיפור הפלסטיני ואת הצדק הפלסטיני ואת השגיאות והפשעים הפלסטינים אל תוך הנרטיב שלנו, הישראלי. כן, ואז פתאום המציאות הופכת להיות משהו שונה מרק ההשלכה של החרדות ומשאלות הלב שלנו. הרגע הזה של ההסתדקות של הסיפור, זה מאוד מאוד ריתק אותי, ההנחכה של הרגעים האלה ככל שהספר מתקדם. זה הרגעים, אני חושבת שהם מתחילים ברגע שגילי פתאום אומרת, גילי אישי, מלאת זעם, גילי הנשמטת, שאמרנו קודם, נכון? מלאת זעם, ופתאום היא מדברת על אמא שלה, ופתאום נכנס הביטוי מצד שני, ואז הוא נכנס עוד פעם. זאת אומרת, אחרי איזה מונולוג של זעם, יש איזה מצד שני. והוא קיים כמעט אצל כל אחת מהדמויות בספר הזה, אצל רפאל, כשהוא מספר את הסיפור שלו, ופתאום הוא נעשה מודע לזה ורה לא תמיד תהיה, ואז גילי מסתכלת עליו ואומרת, משהו נסדק בו, משהו, זאת אומרת, הרגע הזה של ההתפרקות של הסיפור. עכשיו, אמרת לפלש את עצמך להיות מפולש לאדם אחר, כשתיארת את זה, נזכרתי במה שגילי מספרת על עצמה כשהיא הייתה נערה, אם היא משתמשת בביטויים האלה כדי להביע את זה ש... עכשיו אני פתאום מבינה אותה, היא אומרת, הכל היה פתוח, עוד לא היה דבר, הכל היה פתוח, כאילו הכל היה מפולש. העניין הוא שהיה פתוח ומפולש, אבל לא היה סיפור של מישהו אחר, הייתה... ואז היא מספרת את הסיפורים של האחרים, של אבא, היא נערת התסריט, היא נערת הרצף, מסכנה, היא צריכה לשמור לרצף הסיפורי, ככה בסיפור כל כך, כל כך סבוך. אבל מה שאני רוצה לשאול אותך זה, האם אתה מרגיש שכל הדמויות בתוך הספר הזה, שהן לא נשכחות, אנחנו זוכרים את גילי ואת נינה ואת ורה ואת רפאל, ואנחנו זוכרים, אני גם זוכרת את אורה, את אורלי ועדילי מהמסיבה שם, ואני זוכרת את מאיר, בן הזוג של, אני זוכרת אותם, הם איתי. אבל אני שואלת, האם אתה מרגיש שהם כולם בנפש, כולם היו בניך או בנותיך? זאת אומרת, אני רוצה רגע להתבונן בוורה, נינה, וגילי, ולשאול מה היא ורה בשלך שמענו. על גילי אולי תאמר מילה, ואני רוצה לשאול על נינה, האם אתה מרגיש
שהיא ברורה לך עד הסוף? האם הבאות נרשמו בסוף על פניה ממש בספר? או הם נכנסו באותה מידה? נינה, אם אני צריך לבחור בין הדמויות, נינה היא הדמות שלי בספר. היא רתקה אותי גם כאדם חי שפגשתי אותה, נסעתי לסן פרנסיסקו ופגשתי אותה, וגם כפי שהשתקפה דרך הסיפור של אימא שלה, של אווה נהיר. אני אוהב אנשים כאלה, כלומר אנשים שהושלחו בגלל איזו שרירות מסוימת, הושלחו מחוץ למהלך חייהם. והם חיים בעצם במקביל לחיים. אני הייתי צריך לעשות את זה, אבל בסדר, טוב. אני כמו ורה. אנשים שחיים במקביל לחיים שהם היו יכולים לחיות, בגלל איזו שגיאה או מעשה עוול או אכזריות או גזירת גורל. היא יודעת ולא יודעת. היא יודעת שהיא נגזלה ממשהו, היא לא מבינה מה היא נגזלה. היא מרגישה שכל האנשים סביבה שותפים לאותה, יודעים משהו שהיא לא יודעת. וכל חייה הם המאמץ לדעת את הדבר הזה. וברגע שנודע לה הדבר, ויש איזו סצנה ככה לקראת הסוף, שבו פתאום היא מבינה משהו לא עד הסוף, שום דבר לא נאמר עד הסוף. ככה הייתה לי רתיעה קצת הז'אנר המוכר מדי של סיפור על סוד משפחתי אפל שפתאום מתפענח והכל בא על מקומו בשלום וכולנו הולכים יד ביד אל השקיעה. רציתי שזה יישאר ברור ולא ברור, עמום ולא עמום, אבל כאשר נינה מבינה פתאום שקרה משהו, שבאמת קרה משהו, אז במקום שהיא תתנהג באגרסיביות, אולי אפילו באלימות כלפי אימא שלה שהסתירה ממנה את זה כל השנים, במקום שהיא תזעם על זה שהתנהל פה משחק ענק שסבב סביבה ולא נגלה לה ואיש לא אמר לה, פתאום יש לה הקלה מוחלטת, הקלה כזאת של שריר שכל החיים מגיל 6 עד גיל 63 היה קפוץ ומוחזק, ופתאום הוא מתרפא, ופתאום קודם כל היא יודעת שהיא לא משוגעת, שהיא לא הזתה את כל הדברים האלה, שבאמת קרה דבר כזה. ודבר שני, היא פתאום במקום שלה. היא פתאום התאחדה עם החיים שלה. נניח דובלה, הוא גם אדם, דובלה בסוס אחד נכנס לבאום. הוא גם אדם שכל חייו חי במקביל לחיים שלו, בגלל איזו טרגדיה קטנה שפקדה אותו בגיל 14, שקפו עליו איזה גורל לא. ובסוף הספר יש הרגע הזה של החסד, שאולי הוא אפשרי רק בספרות, אולי בחיים הוא הרבה יותר נדיר, שפתאום הוא מבין משהו והוא מתאחד עם עצמו, וזה באמת רגע של חסד, באמת הוא נברא מחדש ברגע הזה, הוא כאילו תינוק עולל עכשיו שהגיע לעולם הזה, יש בו איזה תום והכל לכאורה, הכל לכאורה, והכל פתוח והכל יהיה אפשרי. וגם אצלה, אצל נינה, פתאום הדבר הזה שהיא יודעת, היא מבינה את הסיפור, היא מבינה מה קרה, היא אפילו מוכנה לסלוח ולהבין את זה, כן? לסלוח לאמא שלה שעשתה את זה ככה, כי היא מבינה שלא הייתה לה ברירה. ואגב, טיאנה, שהיא נינה בחיים, סלחה מזמן לאמא שלה. היא סלחה, ויותר מזה, כאשר אמא שלה אמרה בנוכחותה, שאם היום היא הייתה צריכה לעמוד באותה דילמה, אני לא אעשה, למי שלא קרה, אני לא אעשה ספוילר, אבל יש פה דילמה של יש חיים. יש כאן מישהו שלא קרה? תיגש אליי אחרי זה. האופן הזה שבו היא ביזתה את עצמה ואת הגוף שלה כדי להעניש את עצמה, אבל התחלתי לספר על זה ששאלנו את ורה, את אווה, האם היית חוזרת על הדבר הזה היום ביודעך את כל הנזק שזה גרם? היא אמרה, בוודאי, לא הייתה לי ברירה, הייתי חוזרת על זה. ואז טיאנה אמרה, תראה, בגלל זה אני אוהבת את אמא, שהיא לא מכסה והיא לא מטייחת והיא לא מנסה להיות נחמדה, היא אומרת רק את האמת שלה.
מעניין שאתה מתאר את התהליך הזה של, של התיקון. המילה תיקון נאמרת בספר, אם אפשר לתקן. אם אפשר לתקן את העבר, זו שאלה מאוד מאוד חזקה שנמצאת שם. אתה מתאר תהליך של תיקון, והתיקון בא לידי ביטוי בזה ש... אמא שלי לא תאהב אם אני אדגים את זה עכשיו, אבל שהפנים שלה מתחילות לספר את הסיפור שלה. הזכירה לי נורא את תהילה של עגנון, שכתוב עליה בתחילת הסיפור, שנותיה אינן חקוקות על פניה. ואחר כך האיש הצעיר שקשוב לסיפור שלה בתהילה, אומר, קראתי כל קמת וקמת שעד פניה, כאילו היא נכתבת, הסיפור שלה נכתב והיא מתמלאת הבאות. אבל במקביל קורה דבר מדהים, נתת לה, אני לא יודעת להגיד, אם להגיד הענשת אותה, או נתת לה במתנה דמנציה, או שכחה. איך זה כשהסיפור שלה מתחיל להיות מסופר? איך נולד היסוד הזה של המחלה? אז אני איכשהו חושבת שזה לא קשור לבת במציאות. לא, לא, ממש לא. אז איך נכנסה דווקא ברגע של הסיפור, של הסיפור והמגע, והיא במקום שלה? איך היא הבליחה לשם? אתה... יש כמה דברים בספר ששאלתי את עצמי, אני אגיד לך על מה, זה והצמח. Mm-hmm. הייתה לי הרגשה שהצמח והדמנציה הם המקום שבו נסדק הסיפור שידעת, שאתה האומן, מה לא שמעתי מאנשים שביקשו ממני לבקש מעמיחי חסון כרטיסים לערב. זה אלוהי הדמויות הספרותיות, זה הבורש, זאת אומרת, הם נורא נורא שיבחו אותך במסגרת הבקשה לקבל כרטיס, לערב הזה, רבים מסתובבים עכשיו, והם יודעים איזה אומן גדול אתה, ולי הייתה הרגשה, ותגיד לי אם זה נכון, שהצמח והשכחה שלה הבליחו שם, היא בעד לאיזה סדק, שלא יודעת אם תכננת אותו, אני שואלת. אני מקווה שלא תכננתי, לא יכולתי, קשה לתכנן דבר כזה. אז תספר איך זה הבליח. לא. אני חושב. לא תספר? לא, לא, כי אני חושב שצריך להתייחס לכל הסיפור כאל סיפור, אפילו מנותק מהחיים, ולקחת, take it or leave it כזה, ולא לא לתהות על כל פרט, למרות שזאת נטייה אנושית מאוד מובנת, כן? כי אנחנו רוצים שמשהו באמת היה. יש לי ספר שנקרא דוקרב, שהוא לבני נוער, והשאלה הכי נפוצה שאני שומע מילדים וגם מבוגרים, זה באמת היה? זה באמת קרה לך? לא, אני לא שואלת אם זה באמת היה, אני שואלת על התהליך היצירתי, העניין הזה של ה... זה שני מקומות שאותי מאוד מאוד הפעילו רגשית בתוך הספר. והייתה לי הרגשה שהם, זאת אומרת, השכחה הזאת היא מפתיעה שם, כי הייתי מצפה שבתוך העלילת התיקון שאתה תספר, זה ילך דווקא התהליך התרפויטי קשור להיוודאות, הוא לא קשור לשכחה, אלא אם כן אתה חושב שהיכולת לשכוח היא מתנה גדולה. זאת אומרת, שיכול להיות שהיכולת לשכוח היא גם זאת שנותנת היכולת לסלוח. זה נורא מעניין, הנוכחות, זה נורא עניין אותי, הנוכחות של ה... כיוון שכל הספר הוא כל כך על זיכרון, ועל מה שזוכרים, ומה שמותר לספר, ואיך הזיכרון בנה, הבנה אישיות, ודאי שחשבתי גם על איך לחלחל פנימה את השכחה. כי אולי בשביל לסלוח צריך באמת לשכוח משהו, כן? כי תראה, אני, הסליחה, שאלת הסליחה היא שאלה פילוסופית עמוקה, ומוסרית עמוקה, ואני לא בטוח שאני סלחן מצטיין, לא בטוח שהייתי בשיעור הזה של הסלחנות, אבל אני כן יודע שיש מקרים בחיי שבהם הבנתי שאם אני לא סולח, אני משתעבד למשהו, אני משתף פעולה עם העוול שנגרם לי, כן? אני ממשיך לשתף פעולה. ואז, וחשבתי שאני לא רוצה כל חיי להיות כבול לתחושה הזאת, אלא כי באמת היא שוללת ממני את זכות התנועה החופשית. הנה, אתה מדבר על הסליחה ועל הזיכרון והשכחה, ואני רוצה לתת נוכחות לעוד יסוד מאוד חזק בספר, ואנחנו נדבר עליו אחרי שתהרהר בו, ונדבר עליו אחרי שנזמין את אפרת להיות איתנו שוב. אני רוצה שנדבר על אהבה, זה ספר מאוד גדול על אהבה. לא דיברנו עוד בכלל על אהבה, ובשבילי זה קודם כל ספר על אהבה. אז נדבר על אהבה, ונשמע את אפרת ואת עומר. ואת עומר הרשמן? כן. אפרת בן צור ועומר הרשמן. את השיר הזה כתבה משוררת דליה רביקוביץ'. אדם יוצא בבוקר או בצהריים או בערב מביתו ונעלם. מה פירוש נעלם? והרי מי שאינו נמצא כאן נמצא שם. פירושו נוטש
פירושו נטוש, פירושו הלך לכל הרוחות. וזה ההסבר על דרך הטבע, חושך על פני תהום. ושם המקום נקרא עולם על דרך ההיעלמות. אדם יוצא בבוקר או בצהריים או בערב מביתו ונעלם. מה פירוש נעלם? מה פירוש נעלם? והרי שאינו כאן נמצא שם, אבל נעלם כפשוטו נעלם. פירושו נוטש, פירושו הלך לכל הרוחות. וזה ההסבר על דרך הטבע, חושך על פני תהום, חושך על פני תהום. השם המקום נקרא עולם, השם המקום
כן. אז תודה רבה לאפרת בן צור ולעומר הרשמן. אפרת הלא היא גם אורה, תראה איך אורה שרה. אורה מאישה בורחת מצורה, נכון? אז על אהבה, על אהבה. אמרתי לך, הספקנו הרבה דברים במעלית, אתה יודע, המעלית הזאת, הנסיעה הזאת הייתה, כי אני אמרתי שיש לי הרגשה שחוץ מהדרמטיות של הסיפור ההיסטורי שמסופר כאן, בחירתה של ורה, בהקשר ההיסטורי שהיא מדברת עליו, שלא היה ידוע, אמרנו לרבים, אני חושבת שהסיפור הזה מספר להרבה אנשים, אני פשוט מנסה להבין את האקוטיות של הצורך למצוא כרטיס. את הדברים, זה היה נשמע לי כמו בדיחה ביידיש, כן? שמדברים על מה שחשוב בחיים, כשאומרים לבחורה, כשאת הולכת לפגוש, אומרים, טוב, זו בדיחה ארוכה ביידיש, נעזוב אותה. אבל תדבר איתה על מה שחשוב. מה חשוב? אתה מדבר בספר על מה שחשוב. על אהבה. ועל להיות אימא. ועל לבחור. ועל לבחור ולהיות נאמן לאחד ובאותה שעה לבגוד בשני. ועל משפחה. ועל מוות בתוך החיים ועל חיים בתוך המוות. והכותרת בשבילי של כל הדברים האלה זה, איך היא אמרה, אתה אומר את זה יותר טוב. אני, איך כשהיא אומרת שהיא אוהבת, איך היא אומרת את זה? לא אוהב, לא אוהב. אני יודעת לא אוהב. לא אוהב, היא יודעת לא אוהב. אז את באמת מסתכלת עליה, יש הרבה מה ללמוד ממנה, איך היא עושה את זה. אני מסתכלת על רפאל שאומר לבת שלו לגילי, זה מה שאני, הוא כזה תסריטאי כושל, תסריטאי עובד סוציאלי כושל, הכל לא בדיוק מסתדר, אבל הוא אומר, יש דבר אחד שאני יודע, זה העבודה שלי. אני יודע לאהוב אותה, לאהוב אותה. הוא בן קיבוץ כזה. הוא יודע לאהוב את נינה, ומה זה באמת לאהוב את נינה? אצלו זה לטפל בה, זה להיות העובד, לטפל בה. הוא יודע לטפל בה, הוא יודע להרגיע אותה, שזה בשבילו לאהוב אותה. ויש את אורה עם המילה הזאת, את גילי, אני אוהבת את המילה הזאת, הערקה, עם הערקה, זה רגע אחד, הם מבליחים בסיפור, והיא אומרת, עשינו הערקה, הם לא התנשקו, הם עשו באלף הערקה. ויש את ורה, שרוצה להתבונן בכל האהבות האלה, הגדולות, המוחלטות, אז מה אתה אומר על אהבה בסיפור הזה? אני חושב שהשאלה הייתה יותר מעניינת מהתשובה. לא, אני רוצה לראות. כל מה שתיארת, זה מה שאני אומר על אהבה. אז היות וזה נושא חשוב לחיים שלנו, אני רוצה לשאול אותך, לרגעים זה נראה שלאהוב זה בעצם צורת ביטוי של פתולוגיה. כשאתה שואל, למה רפאל אוהב את נינה? ולמה זה לבלי התר? וזה יהיה לתמיד. אם היא אומרת לו רגע אחד, תמיד אוהב אותי, אז הוא אומר כן. ואם אני אהיה גיבנת, אז היא אומרת לו, אז הוא תמיד. אז היא אומרת לו, לא, הוא אומר, אז לה, אני אתחיל לאהוב גיבנות. אני אתחיל לאהוב גיבנות, זאת אומרת, מה שהיא, זה מה שהוא אוהב. אז היא אומרת, בטח אמרת את זה כבר לאלף גיבנות. כן, כן. אז מה זה אהבה שם? ומה זה אהבה של, ואני מסתכלת על ורה, על האהבה שלה, המוחלטת, למילוש, היא הייתה איתו 12 שנה? כן, קראו לו רדה בעצם בחיים, הוא התאבד בחקירה של האודבה, של השירות החשאי היוגוסלבי, אחרי יום אחד של עינויים, והיא לא הפסיקה לגנות אותו על זה שהוא נשבר כל כך מהר. היא החזיקה מעמד בגולי אוטוק 3 שנים, בתנאים הרבה יותר קשים, ולא נשברה, והוא נשבר. אבל היא המשיכה לאהוב אותו אהבה מוחלטת, אהבה הרמטית, טוטלית, שבאמת עד שבא טוביה, לא היה מי
יחדור את האהבה הזאת. וגם כשהוא הגיע, היא אמרה לו, אתה מקבל בעצם שניים, אתה מקבל אותו איתך, התמונה שלו הייתה תלויה, אם כי כשהם היו קרובים באמת, הפכו את התמונה אל הקיר, והיא אומרת, מי לא שראה הרבה את הקיר. אבל הוא, פתאום אני זכרת ביתמר, מילוש מטייל על הקירות שם. והיא אומרת, היא כל הזמן אומרת לבת שלה, הוא לא יפה, הוא רזה, הוא חולה, הוא... אני חושבת שהיא כל הזמן רוצה להגיד, האהבה שלי לא מנומקת. היא רוצה להגיד, זה לא... אין לזה הסבר סיבתי, זה יותר חזק מאשר הסבר סיבתי, דבר שאני אתן. וגם גילי שואלת עצמה, מה עושה זוג לזוג? וכשאני מטיילת בספר, אני נע בין האבחון של הפתולוגיה, לבין המית נני ורה. זאת אומרת, יש איזו תנועה בין הערצה של זה, מה עוד שאצל ורה, זה גם כרוך, האהבה הגדולה אליו, כרוכה בבגידה בבת שלה. כן. בבת שלה. כן. כתבת את זה מתוך עמדה שאוהבת את האהבה, שאוהבת את האהבה הזאת? תראי, זאת אהבה שקשה לי להאמין, קשה לי להבין אותה עד הסוף, כן? אהבה שמסוגלת לעשות הקרבה כזאת של הילדה החיה כדי להציל את המוניטין של הבעל המת. איך אתה מבין את זה? היו לנו לא מעט ויכוחים על זה, כי אבא פניץ' נהיר לא הייתה אדם שבורח מוויכוחים או מנסה לייפות מציאות, כמו שאמרה ביתה. אבל היא באמת, היו לה נימוקים מעשיים, היא אמרה, היא ידעה שמישהו יציל בסוף את טיאנה, את הבת שלה, יבוא ויציל אותה, היא לא באמת תזרק לרחוב. והיא אמרה, בשביל, טיאנה תגדל ויש לה עוד הרבה שנים והיא יכולה לתקן את מה שקרה, ופה רדה, הבעל שלה, הוא כבר מת, ואיש לא ידבר בזכותו, אני האדם היחיד שיכול לדבר בזכותו. ומדובר גם, יש לזכור על תקופה של אידיאליזם גדול, של פנאטיות אידיאלית, הרמטית, שאנשים, שהרעיון היה חשוב יותר מהאדם, כן? שבזכות זה גייסו והקריבו מיליונים למען איזשהו רעיון. והיא חלק מהעולם הזה, היא אומרת, אתם מסתכלים עליי כמו איזה דינוזאור, אבל אתם לא תבינו את המציאות שחייתי בה. אבל חוץ מהכל, אני באמת חושב היה איזה רגע בחייה ובחיי רדה, בעלה, מילוש בסיפור, ששניהם נגעו באיזה עורק זהב אחד, כן? ששניהם באמת נגעו והולחמו אחד בשני, בצורה שהיא סימביוטית, ובכל זאת, בי היא מעוררת גם השתאות, אני... גם בי. כן. וזה מעניין, זה מעניין, כי זה בלב הדבר שהאינסטינק הוא לגנות, זאת אומרת, כן. אתה מגנה את הבחירה, אבל אני מבינה את מחירי הזהב. אני עצמי, הבחירה קשה לי מאוד, וכאמור לא הסתרתי את זה ממנה. אבל כשאתה כותב דמות, אתה לא יכול לסנוע אותה, אתה לא יכול לגנות אותה בלי לתת לה את האפשרות להביע את המקום שבו היא מצדיקה את עצמה. יש צדק פנימי לכל דמות, לכל פעולה, יש איזה צידוק פנימי, ואני ככותב צריך לתת לזה ביטוי, אסור לי גם חלילה ליצור קריקטורה מאיזו דמות, כן, אסור ליצור קריקטורה. אני חושבת שמה שקורה לוורה מבוסס על עוד דבר שבא לידי ביטוי בספר, וזה שאין בידול מוחלט בין החיים והמתים. אני מרגישה את זה מהפסקה הראשונה, זאת אומרת, איתי החיים משחק הרבה, זה גם בגלל שהם נמצאים אצל המתים. זאת אומרת, לא שהחי הוא מת, אבל המת הוא הרבה יותר חי משנדמה. כן. ואני מרגישה את זה כבר במשפט, נגיד השמועות על מותו המוחלט היו מוקדמות מדי, לגבי כמה וכמה מתים בספר. אני מרגישה את זה ממש בפסקה הראשונה, שאני חושבת בקריאה שנייה, שהיא ממש איזה חץ, איזה הבלטה של, כתוב שרפאל עומד שם, זה קר בלוויה של אימא שלו, נכון? מכנסיים קצרים. מכנסיים קצרים, כן. ואת הסוואטשר שהוא לבש בלוויה, הוא לובש אחר כך כל הזמן, כאילו איזה, כן. איזה אימא, נציגות אימהית כזאת. והוא לא רוצה שלא יראו, הוא לובד את הסוואטשר הזה והוא מכסה את הכובע, הוא לא רוצה שיראו שהוא לא בוכה בלוויה של אימא שלו, והוא יודע שעכשיו הוא נתון בסכנה, כי הוא חשוף. הוא חשב, עכשיו שהיא מתה, היא יכולה לראות את כל הדברים שחשבתי עליה. זאת אומרת, יכולת הראייה של המת על החי, וזה כבר ממש בפסקה הראשונה של הספר, אז בהתחלה אתה חושב, זה הסובייקטיביות של רפאל. אבל אני חושבת שהאופן שבו היא חובה את מילוש, האופן שבו היא מדברת עליו, האופן שבו הוא נוכח בתוכה, היא בלעדה ואיבדה אותו, אבל היא לא בדיוק אלמנה, זאת לא אלמנות. ממש הבחנה יפה מאוד, בילה, באמת נכון.
היא, לא, בילה הרבה פעמים מגלה לי מה המצאתי, וזה נכון, כל בוקר היא הולכת אל הקברים של שניהם, שמה ורד מהגינה של מילו שהיא שמה על שני הקברים, והיא... היא מסדרת לו כרטיס בגלגול מחילות מקרואטיה, כן, כן. נכון? היא מדברת. היא כל הזמן מתלוננת, למה שכחתם אותי? למה שכחתם אותי פה? אתם שני בעלים יקרים שלי, פה מדברת אבא, האישה 90, ככה הייתה, האישה 90, היא נפטרה בגיל 97. למה שכחתם אותי פה? העולם לא טוב, העולם כבר הרג חלק מהאנשים ועכשיו הוא רוצה להרוג את האנשים האחרים. וכשהיא גומרת את שיחת הבוקר שלה איתם, כאילו אוכלים ארוחת בוקר בבית קפה כל בוקר, כשגומרת את שיחת הבוקר שלה, היא רצה מיד מהר מהר לקליניקה שלה, שם היא מייעצת לאנשים, בענייני בריאות ואהבה. וורידים ברגליים. זאת אומרת, זה מלא חיות השיחה שלהם איתה, והיא מלאת, יש בה המון אנרגיה באישה הזאת, היא מצד אחד נאמנה לו מאוד, מצד שני, אנרגיית החיים שלה היא מאוד מאוד גבוהה. ואני חושבת שאנרגיית החיים שלה גבוהה בגלל שהמוות שהוא לא איתה, אבל הוא לא בדיוק מת. ורציתי פשוט לשאול עליה, איך היא חווה מה זה המוות שלו בשבילה? הוא הרי לא גורם למותה בחייה שלה. נינה היא הרבה יותר מתה ממנה. נינה היא חיה מתה. נכון. עם 90 שנותיה ועם כל האובדנים שלה, היא מלאה אנרגיית חיים. כן, והיא אפילו קצת מבקרת את נינה, שהיא קצת מפונקת וקצת נסיכה, והיא קוראת את ברית עם גילי, הנכדה שלה, כן, היא אומרת, אצלנו הירושה קפצה דור, התורשה היא מתכוונת, היא אומרת, הירושה קפצה דור. היא באמת, את צודקת, היא מלאת חיים וגם... מלאת רגש, כלומר, האופן שבו היא הייתה מדברת על אנשים אחרים, האופן שבו הבעל של הראשון הוא התאבד ב-16 באוקטובר, שנת 51. בכל 16 באוקטובר, בנוסף לשיחותינו הרגילות, הייתי מצלצל אליה, כי ידעתי שהיא מתאבלת. עכשיו, המילה מתאבלת היא קטנה, היא הייתה ממררת בבכי, כאילו אתמול הוא נפטר, כאילו אתמול היא איבדה אותו. אז איך אתה מסגביר את אנרגיית החיים? איך החיים לא קיבלו אותה? אולי כי הייתה לה אימא אחרת, היה לה קשר, האימא שלה, הקשר האימהי שלה עם אימא שלה, בספר, אני לא יודעת, הוא אחר מהדפוס החוזר של המחלה הזאת, של האימבט. הייתה לה אימא טובה, אם כי קרה, מרוחקת ממנה, אבל אבא או ורה ידעה למצוא מסילות ללב האימא שלה, כי היא הביאה בעניין כל הזמן, והיא חילצה מתוכה את הסיפור שלה. איך אני מסביר את זה? אני לא יכול להסביר את זה. מה שומר כוחות חיים? מה שומר כוחות חיים? תראי, אני יכול להשיב תשובה מאוד אישית. כל אדם זה, יש לו את דרכיו שלו למצוא את המבוע של כוחות החיים שלו. אני יודע שאצלי, זה באופן מאוד ברור, זה הכתיבה, זה המשפחה, זה החברים. הצורך לכתוב, זה דבר שאני זוכר אותו היטב, אחרי שאיבדנו את בננו אורי לפני 13 שנים וחצי, הצורך לכתוב... בסופו של דבר עזר לי מאוד לחזור לחיים, כי כשקורה דבר כזה, אז באמת יש הרגשה ששום דבר לא מובן מאליו, החיים לא מובנים מעליהם, להישאר בחיים לא מובן מאליו. ובסופו של דבר, אחד הדברים החזקים ביותר שמשך אותי חזרה אל החיים, היה הדבר הזה שיש כמה וכמה דמויות, אני כתבתי אז את אישה בורחת מבשורה, שיש כמה וכמה דמויות שחייבים לדאוג להם, שהם היו עדיין באיזו רמת חיות וחיוניות בתוכי, שהייתי... הייתי בטוחה שאתה מדבר עכשיו על האנשים הקרובים, הייתי בטוחה עכשיו, כשהתחלת את המשפט, דיברת על העולם... כן, האנשים הקרובים זה ודאי, אבל אני לא רוצה להביך אותם. כן, ברור. הם יקרים לי מאוד. אבל כיוון שאנחנו בערב ספרותי, אז אני אדבר על ספרים ועל כתיבה. אתה בערב ספרותי. ההכרח לתת, או הרצון, באמת הרצון לתת לדמויות, ככה להזריק לתוכן חיים. זה נורא מרגש שהמשפט האחרון של הספר הוא... גילי כותבת, ובינתיים באו דברים ומילאו את חיי. לקטנה קראנו נינה, היא בת 5.5. היא גרגיר האדמה שלי. אני כמעט אומרת בשם הקוראים שלנו,
המשפט האחרון הוא, תקרא את זה גם אתה. אני אקרא את זה אולי אחרת. לקטנה קראנו נינה. היא הנינה של... היא בת 5.5. היא גרגיר האדמה שלי, שלנו. שיש לידה, יש לידה בסוף. יש לידה. כשתרצה מצליחה שהבאתי איתי את עגנון הנה, זה מילו שלי. אבל זה הזכיר לי גם את בדמי ימיה, שזאת שיושבת בדמי ימיה מתה אימי, מעט ורעים היו ימי של חייה. זאת שאימא שלה, לא רק שאימא שלה מתה בצעירותה, אלא כשהיא הייתה חיה, היא הייתה נהדרת, שזה בעצם הטרגדיה שלה. ואז היא כותבת בסוף, היא גם כותבת, גם היא אישה כותבת, כמו גילי. והיא אומרת, על מה כתבתי את זיכרונותיי? על אשר אמצא מרגוע בכותבי, והישב בדד ויכתוב ככל הכתוב בספר הזה. שם זה קינה, היא כותבת קינה, וכאן זה כל כך מעניין, שבאופן פלאי יש איזה עירוי של כוחות חיים, נגיד, ורה היא המחוללת הגדולה של הזוועה, של הבת שלה ושל הבת של הבת שלה, ובאותה שעה יש איזה עירוי של דבר שיותר גדול מזה, וזה של כוחות חיים, אולי עם כוחות החיים של המחבר, אני לא יודעת, אולי עם כוחות החיים של ורה, אולי של אבא, אבל יש בסוף בספר הזה התהוות של לידה אצל מישהי שחשבה שהיא ללידה לא תצלח, היא אימא לא יכולה להיות. איך נולדה הלידה הזאת? אני חושב שהיא נולדה כתוצאה מהמסע שהם עשו ביחד, מהמקום שבו נינה, שבו גילי הפסיקה להיות קפוצה בנפשה ובגופה כלפי אימא שלה, והקפיצות הייתה כל כך חזקה, כל כך הרמטית, כל כך מגינה על עצמה, שהיא גם אולי מנעה ממנה בכלל אפילו לחשוב על כניסה להיריון. ואז יש איזו שיחת לילה, בלילה לפני שהם מפליגים, מפליגים אל גולי אוטוק, שפתאום נינה באה אל החדר של גילי, והן שותות להן וויסקי שהביא אותה מהצפון הרחוק שבו היא חיה. ואז הן מדברות על ההיריון, ופתאום נינה חושבת שגילי בהיריון. גילי לא בהיריון, אבל נינה מרגישה משהו באופן כמעט על חושי, ואולי היא מרגישה את ההיפתחות, את הנכונות הראשונית, המפתיעה של גילי להרות. ואז גילי שואלת אותה בסופה של השיחה הזאת, את חושבת בכלל שאני אוכל להיות אמא טובה? ואז היא אומרת לה, כן, את היא אמא טובה, אמא שייכת, כי הרי היא לא הייתה אמא שייכת. ופתאום, אני חושב שהמשפט הפשוט הזה שהיא אומרת, כן, את תוכלי להיות, האישור שהיא נותנת לה. ולפעמים אנחנו זקוקים לאישור דווקא מפי זה ששלל אותנו שנים רבות כל כך, כן? לכן גם חשוב לנו לקבל אישור מהאויב שלנו, כן? יותר מאשר מכל עם אחר, שהאויב שלנו יכיר בסיפור שלנו. וברגע ש... נינה הכירה באימהות הצפונה בגילי, משהו נפתח בגילי, איזו אפשרות של הצמח הקטן או אולי שאיבה, שוורה שמרה עליו בגולי אוטוק, פתאום הנץ פה, הילדה לא נולדה מיד, יש פה איזה חישוב מאוד מחושב של השנים, וזה שהם קראו לה נינה אומר שאולי כבר נינה... לא, טוב, אני לא אעשה ספוילר. אולי הם ספרדים, הם קוראים השם האימהות בחיים. בעודם בחיים, כן, לא אעשה ספוילר. קרואטיה זה ככה בין ה... אבל אנחנו יושבים בבית אביחי, ואני חשבתי על ברכני גם אני אביא, על ברכה של אימא, יש רגעים אקוטיים, עכשיו אני עושה סדנה להורות, שלא תמיד... היא נערת הרצף, גילי. היא נערת הרצף, בתוך כל העולם הזה שלא דיברנו עליו, של התסריט, של הבימוי, אבל הרצף במרבית החוליות שלו יכול להיות מאוד מאוד מקולקל, ויש איזה רגע אקוטי שאם הוא קיים, שאם היא סומכת ידה עליה, אז ברגע הזה, של החשש הכי גדול ונותנת לה את הברכה, יכול להיות שדווקא זה שהיא נותנת את זה מתוך הקלקול שלה, עושה את הברכה שלה עוד יותר יקרה, כי היא יודעת מה זה אימא לא טובה, ומה זה אימא, מה זה אימא לא שייכת, והיא יודעת מה זה אימא שייכת, שזה נותן איזה אנרגיית חיים מאוד מאוד גדולה גם למברכת זה נותן אנרגיית חיים. גם מה? גם למברכת. גם למברכת, כן. היכולת שלה, של נינה, פתאום לומר את המשפט הזה, וככה להעתיר על הבת שלה את הפריון, שאולי
נינה עצמה לא ממש זכתה בו, כי לא ידעה להיות אימא. ואולי אבא, ורה עצמה, לא ממש ממשה אותו עד הסוף כשהיא נטשה את הבת שלה. ופתאום הברכה נמצאת בידיה של נינה והיא יכולה לתת אותה. וזו תחושה של שפע שאולי לא הייתה לנינה מאז שהיא הייתה ילדה קטנה. איזה יופי. אני פתאום נזכרת שהשריקה של ורה וטוביה, אתה זוכר מה השריקה שלהם? אתה רוצה לשרוק את השריקה שלהם? תזכיר לי מה השריקה, זה לא הגשר הנהר כהן? שחקי, שחקי. שחקי, על החלומות. וזה מחזיר אותם. ארבעה צלילים הראשונים, וחשבתי שיש איזה קשר בין איתי החיים משחק הרבה, משחק החיים הזה, לשחקי, שחקי, על החלומות, ככה, היא שורקת את זה, ואם התחלנו לזמזם, אנחנו נקרא עכשיו לאפרת בן צור ולעומר הרשמן, ואחר כך עוד כמה מילים. טוב, אני לא אשיר את שחקי שחקי. אני אשיר את גם היום נסוג שכתבה יונה וולך והלחין אביתר בנאי. השיחה שלכם מרתקת ומרגשת מאוד. ויש לו אולי רגשי אשמה כמו לי פתאום בכל חוף ויש צדפים לסוף בחיות וצריך לחזור תודה רבה. גם הים נסוג, אמר, קשור לאיים האלה, לשני האיים האלה. האי באי הארקטי שלה, ככה, ליד לפלן. גם הים נסוג, ובאופן משונה, כבר השעה מאוחרת, אך מעגל לא נחתם, אמר אלתרמן, כששמעתי ככה, ממש שמעתי את הגלים של יונה וולך בקולך ובן גינתך, פתאום הבליח לי איזה דמות אב כזאת שחסרה לי פתאום,
ברגע הזה, וזה עמוס עוז באותו, עמוס עוז בגלל אותו הים. פשוט נזכרתי בעמוס עוז מדבר עליך, ואני רוצה לשאול אותך ככה רגע לפני סיום. סופר, עם הפרס הזה, ועם הפרס הזה, ועם הפרס הזה, את הברכה, לברכה של מי, לברכה של מי הוא זקוק, מהי ברכה בשבילו? סופר מאוד מצליח, מאוד אהוב, מאוד משמעותי, אני יודעת מה אתה נותן לי, אני יודעת מה אתה נותן לנו. מהי הברכה בשבילך כסופר, ככותב? מי מברך אותך? מי נותן לך את הברכה? הקורא שלך, המגיב שלך, המבקר שלך, הסופר המבוגר ממך. מי יכול לברך והברכה תהיה משמעותית? קודם כל, מיכל. כן. באופן ברור לגמרי. מיכל ועוד שלושה חברים שכשהם קוראים ומגיבים לי ו... אני זוכרת את ההקדשה, זה עורר בי כל כך הרבה דמיון למיכל ברץ. אני זוכרת שקניתי את זה בחנות ספרים משומשים במרכז כלל, ופתחתי את זה, וזה נראה היה לי כל כך רומנטי, למיכל אשל. וקראתי את הספר ושאלתי את עצמי, מי היא מיכל אשל? אז הנה מיכל גרוסמן. אני קורא לה אשל, זה עדיין. אבל במובן הזה באמת זכיתי. באנשים שיודעים לקרוא, ואני מדבר על, כמו על מיכל ועל שלושה חברים טובים שהם תמיד הראשונים, הרביעה הזאת, הראשונים שאני נותן להם תמיד לקרוא. תמיד יש לך שלושה, הם היו שלושה, הם, כן, נכון? כן, כן, תמיד, כן. תמיד שלושה. ואין להם שום יראת כבוד אליי, והם עושים מה שצריך לעשות, כלומר קשה באימונים, קל בקרב, כמו שאומרת הסיסמה של גולני. אבל באמת מי... תראי, אני חושב גם בך זכיתי, כן? זאת אומרת, אני כל הזמן... כן? תודה רבה. באמת, אין הרבה קוראים מעמיקים כמוך, פשוט. אז אם כך, אני רוצה להזמין אותך, אני מתאמת את זה עם הנהלת בית אביחי, עם דוקטור דיוויד רוזנסון, שיושב כאן, ותודה רבה. ולעמיחי חסון, המנהל האומנותי של הפסטיבל הזה, ואני פונה גם לאייל לויט, המפיק של הפסטיבל הזה, ולשיר שרוני הנהדרת, בואי, יש לך עבודה, שבי רגע, ולאבישי חורי הנפלא, אני רוצה לתאם איתכם מפגש עם דוד גרוס, אחר כך נדבר איתו, עם דוד גרוסמן, אמרנו שנפגשנו בשבוע הראשון של דצמבר, לפני 5 שנים. אז אנחנו נפגש בשבוע הראשון של דצמבר, באיזה שנה אתה בוחר אחרי הספר הבא, מה אתה אומר? 2025. 2025? כן, ניתן לעצמנו, כן. סוסי, פוגל אמר, סוסי עולים לאט במעלה ההר, ועל זה אתה הולך? כן, כן. כן? יש, אבל הספר כבר התחיל להיכתב, הבא? תראי, אני כמו תמיד, יש לי כמה וכמה רעיונות, ואז אני מחכה עד שאחד מהם יפרוץ קדימה, כי אם אני אחליט, זה לא טוב. אתה רוצה להגיד לנו כמה לא, אפשרויות? לא, אני רק אספר ש... אני הזכרת את עמוס היקר והאהוב, והיה לפני הספר הזה, היו לי 5 רעיונות ל5 סיפורים, שבעיניי היו מאוד חזקים, ולא יכולתי להחליט מי מהם אני אכתוב. ועמוס שהכיר את כל החמישייה, אמר אצלך, זה כמו הפריית מבחנה, צריך לעשות דילול עוברים. אז היה איזה רגע שבו דוללו העוברים ופרץ הספר הזה של אבא נהיר, של ורה, ואני פשוט כל יום קם ומתחיל ללכת בחדר שלי 4-5 שעות, ובעיקר רק חושב, לא, כמעט לא כותב כלום, זה כבר נמשך כמעט חודשיים, אני חושב, במצב הזה. עד שפתאום יבוא רעיון אחד ויכריח אותי לכתוב אותו, ואני אתמסר בשמחה. אז אנחנו נפגשים כאן ב-2025, בשבוע הראשון של דצמבר. יש תאריך אחד שאני לא פנויה בו, וזה ה... לא, זה, אני לא פנויה בו, וזה ה-10 בדצמבר, ויש מי שאולי יודע, יש לי באופן קבוע איזה, אני רגישה לאיזה מאורע חשוב בחיי הספרות בעולם שמתרחש, ביום הזה. את פשוט צריכה רק ללמוד שוודית ולהיכנס לאקדמיה השוודית, ואז עתידי מובטח. כי עגנון קיבל פרס נובל, כש...
כשאגנון קיבל פרס נובל ב-10 בדצמבר 1966. אז 10 בדצמבר אני לא פנויה. כל השאר, בשמחה רבה. דוד גרוסמן, תודה רבה, תודה גדולה.